אני תומר, דרך אגב, תומר. אתם מכירים אותי בתור פגע רע, אבל אני גם תומר בנוסף להיותי פגע רע, ואני גם פגע טוב. ובמסגרת היותי פגע טוב אני מספר סיפורים, אוקיי? אז היום, הג'ירף שגרד לו באף. שלום ילדים, שלום אמהות או אחיות. יש לנו פה אמהות ואחיות? מדריכות, מדריכות, מדריכות. אוקיי, מה נשמע? תגידו לי קודם כל דבר ראשון, מאיפה אתם? מאיפה אני? ואני מיפו. ואתם? מסדרות, יפה, מסדרות. מנתיבות? אוקיי, אז יש לנו שדרות, נתיבות, ו? ארגנים. ארגנים? חבר'ה, זה מקומות יפים מאוד. אז אני תומר, ואני מיפו, וכולנו עכשיו בנתניה, שזה מוזר, אף אחד לא בבית שלו. אבל אנחנו ביחד. אז אני הבאתי ספר שנקרא הג'ירף שגרד לו באף. אני בטוח שאתם מכירים. אז דרך אגב, זה נדב, הוא חבר שלי, והוא מנגן בפסנתר. אז... ואת הספר הזה כתב בחור בשם דוד טל ריבלין, ואייר אותו רותם להב. לדעתי יש בו ציורים ממש ממש יפים, והנה הראשון שבהם, שבו רואים את גיבור הסיפור, שהוא ג'ירף. אי שם בחדר, על המדף, ישבה לבובה, בובת ג'ירף. עם כתמים על הגוף וחזה מין צוואר, בזכותו הוא יכול לראות כל דבר. על אותו המדף גרו עוד חברים, בובים ובובות מסוגים אחרים. בוקר אחד, התעורר הג'ירף ו... אוי ואבוי, גרד לו באף. הוא התעטש, אבל זה לא עזר. הגירוד לא פסק, הגירוד לא עבר. אתם מכירים את זה שמגרד איפשהו? וזה מה זה מעצבן? כי זה לא מפסיק? כן. חשב הג'ירף, אני זקוק לעזרה. אבל מי יעזור לי אם זו הצרה? והחליט לאחר מחשבות מרובות, אפנה לעזרה אל שאר הבובות. הבחין הג'ירף בידידו הקוף. קוף חמוד, אה? אחלה קוף. מקפץ מתחילת המדף עד הסוף. היי, קופיף, שנינו דומים, חבר. מגיעים לצמרות העצים די מהר. אנא, עזור לי, קופיף, זה די קל. גרד לי באף. לא נעים לי בכלל. הקשיב הקופיף לג'ירף בהיסוס, חשב הוא מעט ואז ענה בנימוס. מצטער, תצטרך להסתדר בלעדיי. הצוואר שלך ארוך וחלק למדי. אני רגיל לקפץ מענף לענף, וכשאין ענפים, איך אגיע לאף? התעצב הג'ירף, אך לא חשב לוותר. הוא פשוט יבקש מידיד אחר. חיפש, והנה, חברתו הצבא. נושאתי שריון מפואר על גבה. אתה לא חושב שהוא יגיע? היי, גברתי הצבא, אנחנו דומים. לשנינו על הגוף יש צורות וכתמים. גרדי לי באף, חברה יקרה, כי מצב שכזה הוא צרה צרורה. עת-עת החלה הצבא לדבר. זו שמחה גדולה לעזור לחבר. הם גם מדברים לאט, לא רק הולכים לאט. הנה, יש לי סולם שעליו הטפס, אצא תכף ומיד ובלי להסס. ואם לא יהיו פקקים בדרך, אגיע לאף עוד שבועיים בערך. זה יותר מדי זמן. אך הג'ירף לא התייאש. יש כאן עוד חברים שמהם אוכל לבקש. התבונן בקרנף שעמד שם בצד, שרירי וחזק וכל כך מיוחד. שלום בר קרנף, שים לב לדמיון. שנינו אוכלים עלים והמון. אולי אם הקרן תוכל לעזור, גרד לי באף או לפחות באזור. חשב הקרנף לשנייה או שתיים, הסתכל על האף ועל השמיים. אני תמיד רוצה לעזור לידידיי, אך הקרן חדה ומסוכנת מדי. אני חושש שאפגע בך בטעות, וזה ממש מנוגד להוראות הבטיחות.
התעצב הג'ירף החאמין בליבו שעוד תגיע עזרה מהחברים שסביבו, שלום. הוא כמעט לא הבחין בבת היענה, כי בחור המדף את ראשה התאמנה. חברתי, יש בינינו דמיון קצת מוזר, רגלינו ארוכות וארוך גם הצוואר, אולי דווקא את תוכלי להועיל לעצור את הגירוד הבלתי רגיל. הביט הבת היענה בג'ירף הסובל. אשתדל לעזור ועליך להקל. נפנפה בכנף, קשקשה בזנב, התכוונה לסייע כאן ועכשיו. אך פתאום, מהצל של עצמה נבהלה, והופ, למחבור במהירות צללה. התעצב הג'ירף, אך נותרה בו תקווה. שעדיין, אי שם, תימצא התשובה. הוא הביט מסביב והבחין באייל, בלוריתו פרועה וראשו מגודל. וחד אייל, ילדים, אייל רציני ביותר. איזה דמיון, מר אייל, קל לראות. לשנינו על הראש יש קרניים מוזרות. אולי תרים את אחת מקרניך לגבהים ותגרד לי באף לכמה רגעים. ידידי הטוב, ענה האייל, להגיע מקצה המדף זה לא קל. הדרך צרה, אי אפשר לעבור. אני חושש שאת הקרניים אשבור, וגם בשאר הבובות לא ארצה לפגוע. שחלילה לא ייפלו מהמדף הגבוה. סלח לי חבר, בטח תמצא פתרון, יש עוד בובות שם בתוך הארון. הג'ירף המסכן הרגיש כה אומלל. מה יעלה בגורלי? הוא שאל. התיישב בפינה בעיניים דומעות. אוי לי, אוי. זה יימשך שבועות. ואז, נאנח מרוב צער, נמלה בדכדוך כשלפתע הגיע ילדון עם חיוך. והילד מוכר, כה אהוב ומקסים, זה יואב הקטן בחולצת הפסים. הוא ניגש למדף על שלל בובותיו ולקח את הג'ירף שאותו כה אהב. ג'ירף שלי, בבקשה אל תתעצב, רואים שמגרד לך באף, הוא קצת עצוב בלב. וזה בכלל לא משנה אם יש בינינו דמיון, מה שחשוב זה שאני אוהב אותך המון. והוא נתן לו חיבוק ונשיקה על האף. כבר לא מגרד לי, שמח הג'ירף. אז אם תפגשו חבר או חברה, עצובים או דואגים או באיזו צרה, תדעו שיש בלבכם את הכוח לעזור להם להתגבר ואפילו לשמוח. לכוח הזה קוראים לאהוב. הוא מרחיק את הרע, הוא מביא את הטוב. ולפעמים כדי להשכיח צער וכאב, כל מה שצריך זה חיבוק ישר מהלב. זהו, זה הסיפור שלנו. סיפור יפה, נכון? מרגש אפילו.